שלום לכם חברים וחברות, אנחנו בשרטון חדש. לידיעתכם, בגלל מה פתחתי ערוץ, יש לי שני חברים שפתחו ערוץ מלך. אחד אוחיון, אלי אוחיון, קוראים לערוץ שלו אלי הגיימינג, ואחד רועי, קוראים לערוץ שלו חצי חצי 50%, כדאי לכם לראות, ובואו נתחיל. אנחנו ארנה 6. בואו נתחיל עם... נראה לי, את האמת תתחיל רע. אבל נתחיל עם וויזארד. כן. כן, כן, כן. כן, כן. לאט לאט נגיע לסוף. סקלטון ארמי. לא די מאוחרת לי. ונשים פרינס וויזארד. פרינס וויזארד נראה לי. לא, פרינס מיליונרד. קצת זה. ואז בינתיים אני כבר אקבל נראה לי. בום, פרינס. מיליונרד. והנה כבר קיבלתי סקלטון ארמי. שים על הג'יינט. ובחוץ. שים וויזארד שיבטל אותם. ואולי אשים גם וויזארד כפול. לא, אני לא חושב שכדאי. שים ג'יינט סקלטון. וויזארד. לא. לא, נשים ג'יינט סקלטון. קודם נשים פה וויזארד. פויזן. פייר ספילרס. שיט לבחוץ. איזה מזל. פשוט מזל. מזל די גדול אפשר לומר. בוא נראה אם אני יכולה לשים דאבל פרינס. לא כדאי. אבל מיליונרד כדאי. מיליונרד להגנה יותר נכון. בואו נשים פויזן. יצא דפוק לגמרי עם ההתקפה הזאתי. נשים... בום. ובום. כי הוא לא תוקף כאילו את ה... ובום, ג'יינט סקלטון. 9 שניות המשחק הזה שיט, לא מאמין שזה קרה עכשיו. פשוט לא מאמין בעליל שזה קרה עכשיו. זה היה שנייה אחרונה. זה היה כל כך שלי. ואז הוא דפק את הדבר שיט שלו. לא מאמין. לא מאמין. 1-0 לי. שנייה אחרונה. פתאום הוא זורק את הפיירבול אחר הזה. שיט. עד שתי הפסדים אני יורד עין שוב. יורד עולה, אין מה לעשות. זהו, עכשיו אני מתחיל ג'יינט סקלטון. וויזארד. הכי טוב. ג'יינט סקלטון. what the fuck? level 7 משיט. לא שמו לי כלום על הג'יינט סקלטון. בטח כחכו. טוב, הג'יינט סקלטון יורד קצת דמג'. הוא נראה לי טוב רצח. לא שמתי וויזארד. נכון, שמתי וויזארד.
עושים מניונות הגנה, אני כאילו הולך לשים עליהם על זה משהו. פויזן הגנה, אין לי מושג מניונות הפויזן. הם מניונס, ספייר ספילרס. מיניונרד, פויזן. זה כל כך לא נכון מה שהוא עשה. כל כך לא טוב לשלב בין שני הדברים האלה. שניהם נהרגים בפויזן. זה לא הולך לקרות עכשיו. חשבתי שיושם לי את הלג'נדרי הזה, שיוצא משם. צריך להיזהר מהלג'נדרי הזה, מסוכן רצח. ימים של מוטפת, ורספילרס. פשוט וואט הפאק, איזה מלך הוא. הוא מגן טוב, הוא תוקף טוב, הוא עושה הכל טוב. הכל. נראה לי ג'יינט סקלטון, הנה עכשיו זה מביא. וואט הפאק, אני פשוט שונא את הדבר הזה, זה פשוט טוב רצח. וואט הפאק, אומי שיט, 1-0 לא בא לי בחוץ. לא בחוץ עדיין. אבל אני לא יודעת להיות בחוץ. לא מאמין, איך זה קרה? איך זה קרה? הייתי על הקסקה של נצח. הנה עכשיו הוא רק תוקף. אז הפרינס נראה לי יעשה את העבודה. פרינס תעשה את העבודה. מה? וואי, בסדר אחד אני בחוץ. ועכשיו אנחנו בקטע מותח. נראה שיש, אבל אם אני מפסיד עוד פעם אחת, אני בחוץ. בשביל לעצבן, יאללה ביי.